אנחנו כאן עם מוני וברבא. מוני וברבא, מחיאות כפיים. שמחר יהיו כאן יובל סמו ורועי בר נתן ורוני דניאל, ובראשון בנובמבר, יום רביעי הקרוב, אנחנו ממשיכים בערוץ 12 עם נינה טייב, וראיון מיוחד שערכתי עם קונן אובריין, ורועי כפרי, וטל טירנגל, ובמאי הסרט פוקסטרוט שמוליק מעוז, וליאור אשכנזי, וכל זה רק השבוע הזה. עכשיו בוני וברב, די, מספיק. תקשיבו, שנת 95-6, אני בצבא, ואני הולך לראות בבית החייל את ביצה ותרנגולת. זה נכון השנה הזאת? אני אומר נכון. בטח, משהו בסביבות, כן. ואני מגיע למצב הזה של ההשתנקות, שאתה מגיע לזה פעם ב, שאתה רק עם חבר'ה ורק כאילו סטלות קשות. כן. אתה מגיע לזה שזה כבר... החל ב-1 בנובמבר, עוברים לערוץ 12.